שלום לכולם, אתם לא יודעים למי להצביע? הנה דרך שתעזור לכם. לכו לאתר של מאקו, למצפן הבחירות, תכתבו מצפן הבחירות של מאקו בגוגל ותגיעו, ואז פשוט יש פה הסבר. פעם ראשונה בקלפי, למי אתם חושבים להצביע? בעזרת מענה על השאלות הבאות, נוכל לעזור לכם עם התשובה. השאלות המחולקות לשלושה תחומים מרכזיים בסדר היום הישראלי, חברתי, כלכלי, מדיני, ביטחוני, חילוני, דתי. מענה על השאלות בכל הנושאים יאפשר למערכת לספק תשובה שמבוססת על עמדות מנהיגי המפלגות, המצעים וסקרים סטטיסטיים. השאלון מורכב מרשימת היגדים, וכשאתם עונים עליו עליכם לציין את מידת הסכמתכם לכל משפט ומשפט. בשאלון מופיעות 15 מפלגות שקיבלו את מרב הקולות בסקרים שנערכו בשבועות האחרונים על ידי מכון המחקר פאנלס פוליטיקס בראשות דוקטור מנחם לזר, שהקיפו עשרות אלפים רבים של משתתפים, מפלגות שזכו לפחות 100% אחד של קולות בסקרים לא נכללות בשאלון. והנה ככה זה הולך. מיקום המפלגות השונות הכלולות במכוון מתבסס על סקר שנערך בחודש פברואר 2019. בסקר השתתפו 819 מ-70 המהווים מדגם המייצג של האוכלוסייה הבוגרת בישראל, יהודים וערבים כאחד. טעות הדגימה מרבית 3.5%. המשיבים התבקשו למקם כל מפלגה על פי שלושת הממדים על פי ערכתם באשר למיקומה מבחינת עמדותיה המוצרות בכל אחד מהם. לאחר מכן התבקשו המשיבים לענות על סדרת שאלות שבאה להגדיר את המיקום על עצמם בכל אחד מהממדים. טוב, וכו' וכו', אתם תיכנסו להוראות ותקראו הכל. הנה דוגמה. כלכלי חברתי, במידה רבה מאוד, במידה רבה, במידה מסוימת, במידה מועטה, בכלל לא מסכים. זהו, שיהיה לכם יום טוב, עם בחירה נבונה.